מידת טובו של כל יחיד ויחיד בתוך הציבור שלו נערכת לא לפי טובת עצמו, אלא לפי מידת שירותו את הציבור בכללו. וכן להפך, אין אנו מעריכים את מידת הרע של כל יחיד ויחיד, אלא לפי מידת הנזק שמזיק את הציבור בכלל, ולא לפי ערכו עצמו הפרטי. הדברים הללו ברורים כשמש בצהריים, הן מצד האמת שבהם, והן מצד הטוב שבהם, כי אין בכלל אלא מה שבפרט, וטובת הכלל היא טובעת כל יחיד ויחיד. המזיק לכלל נוטל חלקו בנזק, והמטיב לכלל נוטל חלקו בהטבה. כי היחידים הם חלק מהכלל, ואין לכלל ערך כלשהו והוספה כלשהי יותר מסכום היחידים שבו. בדורנו זה, כשכל יחיד מסתייע באושר החיים שלו מכל מדינות העולם, הנה הכרח הוא שהיחיד נעשה בשיעור הזה משועבד לכל העולם כולו, כמו הגלגל בתוך המכונה. ולפיכך, אין להעלות על הדעת את האפשרות לעשות סדרים טובים ומאושרים בדרכי שלום במדינה אחת, כאשר לא יהיה כן בכל מדינות העולם, וכן להפך, כי בתקופתנו אנו כבר מקושרות המדינות בהספקת משאלות החיים כמו היחידים במשפחתם בתקופות הקדמוניות. ולפיכך אין לדבר ולעסוק עוד מסדרים צודקים המבטיחים שלום מדינה או אומה אחת, אלא רק משלום העולם כולו. כי טובתו ורעתו של כל יחיד ויחיד בעולם תלוי ומדוד במידת טובת היחידים שבכל העולם כולו.